אולי אני אתחיל עם בדיחה או סיפור, אנקדוטה, שאני לא יודע אם הוא נכון, אבל אומרים שבמהלך מלחמת יום כיפור היו הרבה שיחות טלפוניות מתוחות בין גולדה מאיר להנרי קיסינג'ר, ומתוך ייאוש גולדה, כי הרכבת האווירית התעכבה יותר מדי לטעמה של גולדה, ומתוך ייאוש היא חשבה שזה יהיה רעיון טוב לשלוף את הקלף הרגשי של הסולידריות היהודית בעת סכנה, וקיסינג'ר מאוד לא אהב את זה, והוא אמר לה, בואי גולדה, אני אסביר לך משהו, אני קודם כל מזכיר המדינה, לאחר מכן אני אמריקאי, ורק בסוף אני יהודי. וגולדה אמרה לו, זה בסדר הנרי, בעברית אנחנו קוראים מימין לשמאל. וזה רק מראה, זה מראה שלגולדה הייתה חוצפה, אבל במובן החיובי של המילה. היא לא היססה לומר את האמת ולהעמיד אנשים במקומם. ואני טוען שהחוצפה החיובית והחיונית הזאת חסרת היום בדיפלומטיה הציבורית של ישראל. אני קורא לזה הפרדוקס של החוצפה הישראלית. כמי שנולד וגדל במדינה שבה נותנים לאנשים לצאת מן המעלית לפני שנכנסים אליה, אין ספק שזה לקח לי קצת זמן להתחגל לקודים התרבותיים ולכללי המשחק של החברה הישראלית. אבל בעוד ולמדתי דווקא להעריך את הצד החיובי של החוצפה הישראלית, התברר לי גם שהיא מכוונת אך ורק כלפי פנים ולא כלפי חוץ. יש כנראה מכס על ייצוא החוצפה הישראלית, ואני חושב שצריך להסיר את המכס הזה אם אנחנו רוצים שלישראל תהיה דיפלומטיה ציבורית יעילה. אני אתן לכם דוגמה תוך כדי חידה. איזו מדינה במזרח התיכון עונה לקריטריונים הבאים? 1. היא לא מדינה ערבית. 2. היא אמורה להיות מדינה חילונית, אבל היא בפועל מושפעת על ידי מפלגות דתיות. 3. יש לה סכסוך טריטוריאלי עם סוריה. 4. היא שולטת בעם אחר ושוללת ממנו מדינה ריבונית מזוינת. 5. היא כבשה שטח שבה היא בנתה גדר הפחדה והכניסה מתנחלים. 6. יש לגנרלים שלה השפעה מוגזמת במערכת הפוליטית. 7. יש לה נשיא שתפקידו בעיקר סמלי. 8. יש לה בית משפט עליון שמרגיש מחויבות לכפות ערכים ליברליים על חברה שהיא ברובה שמרנית. התשובה שאני תמיד מקבלת לשאלה הזאת היא ישראל כמובן, אבל השאלה היא מה עם טורקיה? טורקיה עונה לכל הקריטריונים שהזכרתי, כולל הסכסוך הטריטוריאלי שלה עם סוריה בחבל אלכסנדרטה, כולל סירובה הנוקש להסכים להקמת מדינה קורדית, וכולל כמובן הכיבוש שלה בקפריסין, שהוא מלווה בגדר הפחדה ובמתנחלים. עכשיו אני לא אומר את זה כדי להצדיק מדיניות כזו או אחרת של מדינת ישראל, אלא כדי להצביע על העובדה שבעוד והעולם יושב לנו על הראש, אף אחד לא מציק לטורקיה. עכשיו זה נכון שטורקיה היא מדינה בעלת אוכלוסייה גדולה פי 10 מזו של ישראל. אבל אני סבור שגם אם אנחנו היינו מדינה בעלת 70 מיליון תושבים, היינו מקבלים על הראש מכיוון שחסרים לנו ביטחון עצמי וגאווה לאומית. הרי תחשבו על העובדה שעד לפני כשנה וחצי טורקיה תפחה בין ישראל לבין סוריה כדי לגבש הסכם שלום מבוסס על נסיגה ישראלית מרמת הגולן. זאת אותה טורקיה שכבשה את חבל אלכסנדרטה מסוריה ב-1939. עד לשנת 2005 היו בין סוריה לבין טורקיה יחסי מלחמה בעיקר בגלל הסכסוך הטריטוריאלי הזה. העמדה של טורקיה תמיד הייתה שהיא לא תיסוג מחבל אלכסנדרטה,
ושאם סוריה מעוניינת בשלום, עליה להשלים עם הריבונות הטורקית בחבל, ולשכוח פעם ולתמיד מנסיגה טורקית. הסורים בסוף קיבלו את העמדה הטורקית, ושתי המדינות נרמלו את היחסים הדיפלומטיים ביניהם בשנת 2005. סוריה לא ויתרה על זכויותיה על חבל האלכסנדרטה, אך היא כן ויתרה על החזרת השטח הזה לריבונותה כתנאי לכינון יחסי שלום עם טורקיה. והנה באה טורקיה ואומרת לנו לעשות בדיוק את ההפך על מנת להשיג את אותה תוצאה. בעוד וטורקיה השיגה שלום עם סוריה תוך כדי נחישות ועוצמה, היא מסבירה לנו שבמקרה של ישראל שלום עם סוריה יושג בדרך ההפוכה. עכשיו, שמעתם מנהיג ישראלי שמצביע על האבסורד הזה? לומר את האמת, זאת חוצפה? ישראל משלימה עם הפרובוקציות של טורקיה מאז בחירתו של ארדוגן. ב-2004 ארדוגן כינה את ישראל מדינת טרור לאחר הסיכול של השייח יאסין. בפברואר 2006 הוא ריח את מנהיג החמאס ח'אלד משעל באנקרה. בינואר 2009 הוא התפרץ בוועידת דבוס ואמר לשמעון פרס שהוא מומחה ברצח. באוקטובר 2009 טורקיה מנעה מישראל להשתתף בתרגיל צבאי של ברית נאט"ו, ובמקביל רשת הטלוויזיה הממשלתית התחילה לשדר סדרות מבוימות שבהם חיילי צה"ל רוצחים ילדים פלסטינאים בכוונה. ובנובמבר 2009 ארדוגן הצהיר שהוא מעדיף להיפגש עם נשיא סודאן עומר אל-באשיר המואשם על רצח עם על ידי בית הדין הפלילי הבינלאומי מאשר להיפגש עם ראש ממשלת ישראל. ולבסוף במרץ 2010 הצהיר ארדוגן כי הר הבית, חברון וקבר רחל מעולם לא היו אתרים יהודיים. עד היום ישראל החליטה להבליג ולשמור על פרופיל נמוך. ואני אומר שאנחנו לא מתנהגים כמו מדינה שהיא בטוחה בעצמה. לארדוגן מותר לשקר, אבל לנו אסור לומר את האמת. לא מותר לקנות את שמעון פרס רוצח ילדים ולקבל את ח'אלד משעל באנקרה, אבל לנו אסור לדבר על רצח העם הארמני ולקבל את מנהיג המורדים הכורדים בירושלים. אני חושב שהחנוניות שלנו כלפי טורקיה היא לא מקרה בודד, אלא מקרה טיפולי. עם מצרים למשל אנחנו משלימים עם העובדה שהתקשורת הממשלתית המצרית היא מלאה אנטישמיות, עלילות דם והכחשת שואה. כששר התרבות המצרי פרוק חוסני הצהיר שהוא יסחוב כל ספר ישראלי שהוא ימצא במצרים, שתקנו. וכשממשלתו הציגה את מועמדותו לתפקיד מזכ"ל האונסקו, ישראל נענתה לבקשתו של מובארק שלא להצביע נגד. בעוד ואינטלקטואלים יהודים ברחבי העולם כמו אלי ויזל וברנר אורי לוי גינו את מועמדותו של חוסני בקול רם, ישראל שתקה. כנראה שליהודי הגלות יש יותר אומץ וביטחון עצמי מאשר למדינת היהודים. והשאלה היא למה? אני זוכר שיחה שהייתה לי פעם עם הסטודנטים שלי בנושא הזה. רובם סברו שמדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה להיות תקיפה. וכששאלתי אותם למה הם אומרים את זה, התשובה הייתה שהמדינה שלנו קיימת בחסד ולא בזכות, ושלכן אסור לפגוע בחסד שאומות העולם מעניקות לנו. הרי אנחנו קיימים רק בגלל שהאו"ם הסכים לכך ב-1947 ורק בגלל שארצות הברית שומרת עלינו, נכון? ואני חושב שהתפיסה הזאת היא מקור הבעיה ושהבעיה חמורה. כשאני חושב על מנהיגים ישראלים שהיו פרקליטים גאים ורהוטים של ישראל, אני חושב בראש ובראשונה על אבא אבן ועל מנחם בגין. לשני מנהיגים אלו היו דעות פוליטיות שונות, אך היו ביניהם גם הרבה דברים משותפים. הם היו שניהם בני תרבות שידעו גם את ההיסטוריה היהודית ואת ההיסטוריה הכללית. הם היו ג'נטלמנים שידעו להיות חריפים מאוד ולהשתמש ברטוריקה כדי להזכיר לעולם שישראל קיימת בזכות ולא בחסד, וכדי להעמיד את האנשים התבואים במקומם. למשל, כשפרץ משבר דיפלומטי בין ישראל לבין ארצות הברית בסוף שנת 1981, בגין ניהל את העניין כמו מנהיג שרואה את הדברים בפרספקטיבה היסטורית רחבה ושלא נבהל באיומים. אני מזכיר לכם שבדצמבר 1981
ישראל סיפחה את רמת הגולן, וזאת שבועיים בלבד לאחר חתימת הסכם שיתוף הפעולה האסטרטגי בין ישראל לבין ארצות הברית. ובתגובה, ארצות הברית החליטה להשעות את ההסכם. וזאת לאחר שארצות הברית גינתה את ישראל על הפצצת הכור הגרעיני בעיראק ועל הפצצת המטה של אש"ף בביירות. היו כאלו בוושינגטון שדיברו על הצורך להעניש את ישראל. מה זאת אומרת להעניש? צעק בגין באוזניו של שגריר ארצות הברית בישראל דאז סמואל לואיס. האם אנחנו מדינת חסות שלכם, רפובליקת בננות, או אולי ילדים משתוללים שמגיע להם כפה? בוא אני אסביר לך מי יושב בממשלה הזאת. בממשלה שלי, אומר בגין, יושבים אנשים שנלחמו כל חייהם וחוו מלחמות ואיסורים. אתם לא מפחידים אותנו עם האנושים שלכם, אנחנו לא נבהלים מאיומים ורק מוכנים לשמוע טענות רציונליות. אין לכם זכות להעניש את ישראל, ואני מוחה על עצם השימוש במילה הזאת. כפי שאין לכם זכות להטיב לנו מוסר על הקורבנות בלבנון. אתה רוצה שנדבר על איך אתם נזהרתם במלחמת העולם השנייה ובמלחמת וייטנאם? עם ישראל התקיים 3,700 שנה בלי הסכם אסטרטגי עם ארצות הברית, ונמשיך להתקיים 3,700 שנה בלי הסכם הזה. אתה יכול להודיע למזכיר המדינה שחוק הגולן יישאר בתוקף וששום כוח בעולם לא יגרום לבטולו. סוף ציטוט. השגריר לואיס עזב בשתיקה, והממשל האמריקאי ירד מן העניין. כמעט סיימתי. כנ"ל לגבי צרפת. כששר החוץ הצרפתי קלוד שסון התחיל לחזור פעם אחר פעם בתחילת שנות ה-80 שעל ישראל להסכים להקמת מדינה פלסטינאית תחת הנהגתו של אש"ף, בגין החליט להשיב לו בפומבי שעל צרפת להסכים להקמת מדינת קורסיקה עצמאית תחת הנהגתו של ה-FLNC. שסון רתח מכעס והעלה את הסוגיה בישיבת הממשלה כדי שזאת תגנה את בגין במילים חרפות. אלא שהנשיא מיטראן התנגד, וזה מה שהוא אמר בישיבת הממשלה בתאריך 24 בפברואר 82, כפי שדובר על ידי יועצו האישי ז'ק אטלי, אני מצטט, בגין צודק. אמירתו מרגיזה אך היא במקומה. אחרי הכל, קורסיקה צרפתית רק משנת 1768. זה קצת יותר חדש מתקופתו של אברהם. סוף ציטוט. הממשלה הצרפתית החליטה לבלום ולהוריד פרופיל. אמרתי קודם, מתוך חצי פרובוקציה, שליהודי הגלות יש יותר אומץ וביטחון עצמי מאשר למדינת היהודים. זה אומנם פרדוקס, אבל יש עוד פרדוקס. העובדה שדווקא ישראלים צברים, שהיו אמורים להיות הדמות של היהודי החדש והגאה, מתנהגים בזירה בינלאומית כמו שתדלנים יהודים של המאה ה-18, בעוד והדיפלומטים והמדינאים הגדולים של מדינת ישראל היו דווקא אלו שנולדו וגדלו בחוץ לארץ. כנראה שמשה רבנו לא היה יכול להפוך למנהיג של עם ישראל ללא הכשרתו בבית פרעה. אני לא אומר את זה חלילה כדי שכל הדור הצעיר שלנו ילך לחוץ לארץ כדי ללמוד דיפלומטיה ומנהיגות. היסטוריה, רטוריקה, גאווה לאומית, אלו דברים שניתן ללמוד כאן. אך לצערי המערכת החינוך שלנו, במיוחד באוניברסיטאות, לא מעודדת השכלה כללית, חשיבה ביקורתית ותחושה של גאווה לאומית. להפך, וכאן מתחילה הבעיה. אם אנחנו רוצים לעצב דיפלומטיה ציבורית יעילה, עלינו לעצב מערכת חינוכית שממנה ייצאו דיפלומטים ומדינאים אמיתיים. מערכת שבה סטודנטים ליחסים בינלאומיים יהיו חשופים להשכלה רחבה, להיסטוריה יהודית, לחשיבה ביקורתית, לשיטות הדדוקציה והשכנוע של אפלטון ושל הגמרא, במקום לדקלם תיאוריות דוגמטיות וחסכות ערך. בעברית קוראים מימין לשמאל, אמרה גולדה לקיסינג'ר. וכשקיסינג'ר אמר לפעם שהוא מומחה למאה ה-19, גולדה ענתה לו, ואני נולדתי במאה ה-19. והיא באמת הייתה שייכת לדור הזה שחווה כל כך הרבה אסונות ואיסורים שהוא לא פחד מכלום וידע איזה מחיר שילמנו כדי לזכות שוב במדינה עצמאית. והלוואי ולא נצטרך לחוות את אותן חוויות קשות כדי לזכות באותו ביטחון עצמי ובאותה גאווה וכדי להפנים את האמת הפשוטה שהעולם לא יכבד אותנו כל עוד ואנחנו לא נכבד את עצמנו. תודה.